אגיד לך. אנחנו נמצאים שמואל. א', באמצע פרק חוף. חוף. דוד בשדה מחכה לבשורה מיואינוסון. מה בראש חוידיש, היה... האם שאול מתכנן להרוג אותו או לא? נו, מה קורה? היוי מלו יואינוסון, מוחו חוידש. הוא יודע שמחר חוידש. שקויח. אני יודע, סיכרנו שמחר חוידש. נו. וכולם באים לסעודה. נו. ונפקדתו אתה לא תבוא. נכון. כי פוקד מושבך. נכון. ושילשתו תירד מהוי, ובוסו אל המוקוים, אשר נסתר אותו שום ביום המעשה. מה זה בשילשתו? בשילשתו. מה זה בשילשתו? יוטס. יוטס. מה זה בשילשתו? פירש רבינו, בשילשתו את היומים. את הימים תשלש. עוז תירד מאויד לכשיגיע יום השלישי, תירד במוקם הסייסר ותחובי ארבע. כל יום תתחבק קצת. אל תלך ביום הראשון למקום סתר. ביום הראשון קצת. אבל הם צריכים לסגור מקום, לאיפה להשלוח את השליח. מה זה כולה? כן. שילשת, לא יודע כמה קבענו וזהו, ואתה מגיע לבשר לי. לא מבין מה זה שילשת. תלך לאט לאט, אני לא יודע, יש לו מקום, סוגרים איפה קובעים, איפה מגיע השליח לבשר לי את הידיעה, וזהו. אה? אני לא צודק? לא, לא יכול. כלומר, שתגיע היום השלישי, תראה במוקם סייסר ותסחבה הרבה. כי עוז יבקשוכו. אז ילכו כבר לבקש אותך. ביום הראשון עוד לא ילכו לבקש, עוד מעט תראה. אולי הכוונה שביום השלישי פשוט תתכנס לכם למחבור, ועד אז אתה תישאר מחוץ. כן, אבל למה בשביל... טוב, איך שאתה רוצה, או ככה, או ככה. וזה... ובוס עולם הוא כמה שנסתר אותו שום ביום המעשה, ויושבתו, אצל אבן אוזן. מה זה אבן אוזן? מה זה אבן אוזן? אבן שהייתה אות להולכי דרכים. אוזן הולכי הדרך. דווקא במקום שאנשים הולכים הרבה? אצל אבן אוזן. מוזר? תשמע. ומה יהיה? ומה יהיה? אבל זה מקום שעוברים שם אנשים, יסגירו את דוד. אני לא הייתי הולך להתחבא במקום שכולם עוברים. חשבתי שיש להם מחבואים יותר טובים. לא, כאן צריך לתת... תגיד לי, אתה צריך להתחבות ברבי עקיבא ובני ברק? אבל הוא רוצה לתת לו את הסימן. כולם עוברים שם, באיצקוביץ'. איך הוא ייתן לו את הסימן? אבל מה, באיצקוביץ'? אם הוא יהיה במערה, איך הוא ידע את הסימן? הרי הוא רוצה לדעת את הזמן אם שהוא רוצה להרוג אותו. איזה סימן? הוא קובע איתו עכשיו איפה המחבור. כן, אבל איך יהיה הסימן אם הוא רוצה להרוג אותך או לא? מה יהיה? הוא שולח אליו שליח, הוא סיכם איתו בפעם. מה זה השליח? אם הוא יהיה במקום הסתר, הוא לא ישלח אותו לשליח במקום הסתר. למה? הוא סיכם איתו שהוא ישלח אליו שליח, בכל אופן. מה שהוא יעשה? תבין שיואינס נמצא כנראה במעקב. אחרת, איך פגשת הוא אומר לו? אבל הוא אמר שהוא שולח אליו שליח. הנה, ואני, הנה, תראה, תראה, הוא אומר. ואני אשלו איזה החיצים, ציד אוירה לשלח ללמטו. אני אשלח שלוש חיצים, והנה אשלח את הנער, לך, מצא את החיצים. כך הוא יגיד לו. אם אמר לנער, אני אגיד לו. הנה החיצים ממחו ואינו כוחנו ובויו, תביא לי את החיצים, כי שולם לכו ואין דובו, חייב דוידו. הוא הולך עם איזה מישהו, משחק איתו חיצים. ואם כל אמר להם, אני אגיד להם ככה, הנה החיצים עם חובו או לא, מה אתה עומד כאן, לך שם. זה רחוק. רחוק. אז תדע לך, לך כי שלך אחו אדוני, אז תתחבא במקור. זאת אומרת, הוא בכלל לא נפגש איתו. דוד ישמע את המסר בינו לבין הנער שלו. הוא יראה מה שהוא עושה, יראה מה שהוא עושה, אז הוא יבין איך, מה... מה לעשות, אלא? מה לעשות, לא. אבל אין פגישה פיזית ביניהם. והדובר אשר דיברנו עליו באותו, הנה אדוני בינו ובינו חדוינו. לא להגיד לאף אחד את הסוד הזה. ברור. ויסוסו דוד בסודה. והיה החוידש, וישב המלך אל הלחם לאכול. דרך אגב, מכאן לומדים שצריך ליטול ידיים בראש חוידש אולי? יש לי, זה מויה. כי אני יודע שבראש חוידש אומרים ליטול ידיים, תמיד. נכון, נכון. זה מה שאימא שלי הייתה אומרת. נכון, נכון, נכון. אני מאמין שזה ילכה את זה מזה... וישב המלך על מוישהו רוי כבן בפעם אל מוישה והקיר עכשיו ויוקם יואינוסון וישב אבנו מצד שאול ויפוקד מוקם דובד, דובד לא נמצא ולא דיבר שאול מהומו ביום ההוא, הוא לא דיבר כי הוא אמר מי יקרה הוא בלתי תוירו כאילו יתוירו, אולי הוא לא יכול רגע, אבל זה הם לא סיכמו רגע, הוא אמר, תשמע, ראש חוידש אבל אמר לו תראה לא, אבל לא טוב ולא רע, אז זה לא תשובה שלילית, זה לא חיובי אמרנו שהיה משהו, גור לא והאם עם אוחז החוידש השני, ביום השני, היה ראש חוידש שתי ימים. היה שתי ימים. והי פוקד מקום דובין. והיום השאול אל יונס, מפה הוא כבר שאל, מדוע לו בו בנישה, גם תמול, גם היום אל הלחם. אתה חבר שלו. והיה יונס, שאול, מישהו נשאל דובין ללמוד עד בית לחם, אני לא יודע, הוא אמר לי שהוא צריך ללכת בית לחם, והאם השלחינינו כי זבח משפוך לנו בעיר, הוא אמר לנו, והוציבו לי אוכי,
ואת רואים מוצא שכם בעיניכם אולטונו וארץ זכוי. על כן לא יבוא, משוכן המלך אמר לי שיש לזה סעודה. בבית לכם, אצל אבא שלו. אצל אבא שלו, הם האחים. נו. בן אהבת המרדות. מה, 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 מה? התנא, בן אהבת המרדות. מה זה? מה זה? מה זה? לא שנו, איש אונו וניועצה נזכה. שאתו עם הטוב, שודו, ומה זה בדיוק המילה הזה? מרדות זה מלא שומרת. רק מה זה? בן אהבת המרדות. הוא כועס עליו. ואתה... למה הוא כועס עליו? מה הוא רוצה ממנו? מצאים ממצא את המרד. כמו שאימא שלך לא בסדר, גם אתה לא בסדר. מה? כמו שאימא שלך לא בסדר, גם אתה לא בסדר. אני... עזוב את מה שם על ידי אביב. יואיד עושה מה שם על ידי אביב. קיצור, חברים טובים, יש להם... יש להם מה שם... אתה מצוד את זו וזו וזו וזו. כאשר אם חוי נפשוט בדבר המרידה למרוי בי, יו... מי זה מרידה אמא שלו? מי זה אמא שלו? איזה מרידה? כאשר אם חקר, כן, אתו בנו דוי מלו לפשוי בדובור המרד. אתה חלק מהפוטש כאן, אתה מנסה לעשות כאן מרידה. אבל דוגדנק זה... אני לא זוכר שהיא שאול מורדת? כן. נו. אז זה ירדות. בן האלוי, יודעתי כבוי חרעת לבנישי, לבוש תכון. כבוי חר? אתה לבנישי, אתה הולך לבנישי. אתה חתיכת בוגד? כן. אתה הבן שלי, הולך עם השמונן שלי. כן. אז שאול לא תמים בכלל. שאול לא תמים. נו. כי בואי חרדתו לבנישה לבוש תכו, או לבואי שסרו וסימחו. דו שרקת נו, אבל מסנבא זה די מאמן. אתה מבזה את תימשו. לא, לא, לא. כי כל הימים אשר בנישה חלה אדומו, לא הסיקו אין אטו מלכוסך. מה, מה, לא הבנתי. מתי שבנישה... אתה לא בן של המלך, אתה כאילו צריך להיות ממלא מקומי, כל עוד שבנישה חי, אתה לא תהיה ממלא. לא יסיקו אין אתו ומלכוסך, אתה לא תהיה. מה הוא רוצה להגיד בזה? שהוא מעניש אותו, שלא יהיה מלך. אתה לא תהיה הממשך שלי. כן. לא, למה אתה יודע, שבנישה יהיה מלך. כי כל היום, וגם שתמלוך, אפילו שאתה תהיה מלך, לא יתיקו אין על בסיס ויסוד חוזק. כי אם רואי בכו. אפילו שתהיה מלך, דוד. מי יברוד בו? דוד, דוד. דוד יברוד בו? ביועץ. כן. שאול אומר לו, אפילו שאני... אתה עושה איזה דין, אתה חושב שדוד יהיה איתך, הוא ייתך בעיטה. אפילו שאתה תהיה מלך, הוא יזרוק אותך. אפילו תהיה אחריי. אז מה אתה הולך איתו יחד? אתה הולך איתו, זה מה שאומר לו. נו. ואת תשלח וכך הוא יסוע אליי, כי במובס הוא. תביא אותו, נוצא להרוג אותו. נו. והיה יונס ושאולו, והאם הוא לא מיומס, מה הוא עושה, מה הוא עשה? והייתו שאולו, אני אצלו לו להגוי זה, הולך להרוג אותו. והיידע יונס... כן, דוד לא נמצא כך, דוד לא נמצא. ברור, כאילו אתה מגן עליו. אתה השליח של דוד. כי יכול לו עם אימא אוביב, לא מי זה דוד. הוא רואה כבר שהוא רוצה. וואו, וואו, וואו. והיוקם יונס ממשול חום בחריף, ולא יאכל בהם החודש השני לחם, כי נצא בן דוד כחלימו יובי. אז זאת אומרת, יוילוס הוא ממש כועס על אבא שלו. אבא שלו, והוא יודע שהוא... והולך מהבואים לשולחן. הוא יודע שהוא רוצה להרוג את דוד. זהו, עכשיו צריך לעשות לו עם הסימן. היי, בבואי כמה יצאינו, אז את יודע, למה יהיה דובי לנהג אותו, נימו, הוא לקח איזה ילד. כן. והם עלה להרוג, רוץ בצונוס החיצי, מה שאומרנו, איך אם יראה נער רוץ, והוא יורה החיצי לאוויר, הוא יורה נער על מוקם החיצי. כן. אז שיורה נוס, מה יקרה בסך הנער ואומר, והחיצי ממחוב אולו, זה יותר רחוק. דוד שומע שהמסר צריך לברוח. ויקרו יונוס להכנה, מהיר או חושו, אל תעמוד. לך מהר, מהר, מהר. הוא לא יבין שדוביד שומע. הוא מדבר לדוביד בכלל. הוא נער, בכלל קוראים לו נער. הוא נער. ולגד נער יונוס להחיצי, והיו ילדו אינו כך, בבקשה. והנער לו יודע מאומו, אך יונוס מדוביד יודוס הדוב. והייתי יונוס הסקילה ולנער השלוי, נתן לו והם אלוי, לך ויועיר. ככה זה הרי. זאת אומרת, יוינוסון... רוצה להיפרד, עוד יוינוסון מבין שיכול להיות שחוקרי שאול יחקרו את העוזר, איפה היית, עם מי הוא נפגש. אז הנער לא מבין. עוד רגע, תשמע. הנער בו ודוד קומי אצל הנגב, והיא פועלה פה בורצו, והשתה חושון לשפעומי. הם כן נפגשים, אבל הם סגרו שהם לא נפגשים. תראה, והאיש כביש עזריהו, והאיף כביש עזריהו, הדוד דיגדן, אני הולך לברוח, אני מוכרח לנשק אותך. זאת אומרת, יוינוסון, למרות שהוא סיכם שהם לא נפגשים, הרגש התחזק, אמר, אני לוקח סיכון, אני נפגש עם האויב של אבא שלי, ויכול להיות ששאול שולח אחריי מרגלים והם יראו את זה. זה הקטע, זה בסדר, נשמעו. משהו כל הברור. אני דיקה, אבל הרגש התגבר, הרגש התגבר, האהבה התגברה. יש מושג שאתה מתכנן, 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 בסוף אתה אומר, בואי נא, אולי יערור אותו, לא יודע, אני רוצה להיפגש, אתה רוצה להיפרד ממנו, הדובד, רוצים, עד שאיסכם דובד לבכות בכל גודל ונסיורה שלא ישמע, לא כן אומר לי לכם, אתה חדית צווית, אתה מתאר לבחיר, אתה נוק לך לשולם, גי, גי,
ואם אנחנו דומים, לך לשולם, לך. כאשר נשבענו שנינו, אנחנו בשם אדוינו אלינו, אדוינו יהיה ביני ובינך, ובין זרי ובין זרח, אדוינו. זה אבטוירס מוכו חודש, חוף א'.